ערב טוב לכולם. ברשותכם, אנחנו נתחיל. ישנו קושי אמיתי לחבר או למצוא מכנה משותף משמעותי ומוצק ומתמשך בין בני אדם. חז"ל אומרים, כשם שפרצופיהם אינם שווים, דעותיהם אינם שוות. לכל אחד מאיתנו יש מבנה ייחודי, פיזיולוגי, וגם מבנה ייחודי נפשי. וגם כאשר אנחנו שותפים לערכים מסוימים, כל אחד שותף לערכים הללו מהסיבה הייחודית שלו. ולא תמיד אנחנו עושים את זה מאותה סיבה. ולכן, קשה מאוד למצוא מכנה משותף אמיתי בין בני אדם. יחד עם זאת, אם נתעקש, נוכל למצוא. אתם יודעים מה? אני אשאל שאלה נוספת. אני חושב שכשנקבל תשובה על השאלה הנוספת, תהיה לנו בעזרת השם תשובה גם לשאלה הראשונה. אם נשאל אדם כמה מטרות יש לו בחיים, מה הוא יאמר? בגדול. אחת או שתיים. אתם מסכימים? אחת או שתיים? הרבה. אז יש מחלוקת. יש אומר אחת, יש אומר שתיים ויש אומר הרבה. חכמי הקבלה מלמדים שבסופו של דבר, אחרי שמקלפים מן האדם את כל הקליפות ומגיעים אל הרצון הטהור והמזוכח שלו, בני האדם שואפים רק לדבר אחד כל חייהם, ליהנות. עונג, עושר, ליהנות, כל אחד יקרא לזה איך שהוא רוצה. אבל בסופו של דבר, כל בני האדם, ללא הבדל של גזע, לאום, דת, מעמד או מין, כולנו מבקשים ליהנות מהחיים. ומהי איכות חיים? ככל שיהיו לנו יותר רגעים של עונג בחיים מרגעים של סבל, כך החיים שלנו יחשבו ליותר מוצלחים. כך נהיה מודל לחיקוי מהר יותר. כי הצלחנו בחיים. כי הצלחנו שיהיו לנו בסל יותר רגעים של עושר מרגעים של סבל. זה נשמע די משעמם. זה נשמע לא רציני. מה, רק מטרה אחת? הרי בחיים דברים משתנים, הגיל משתנה, הרצונות משתנים. זה נכון. אבל אם תבדקו היטב תגלו שכל מה שאנחנו עושים בחיים זה רק כדי שהרגע הבא יהיה מענג יותר מהרגע הקודם, או שנסבול בו פחות. לדוגמה, אתם הגעתם לכאן. למה באתם? אז יש כמה אפשרויות. אפשרות ראשונה, ברדיוס של 15 קילומטר מכאן לא היה משהו יותר מעניין היום. אז אם כבר לסבול, לפחות שהייאוש יהיה יותר נוח. וגם יש כיבוד, וגם אולי יהיה מעניין בהרצאה, אבל לפחות לא משעמם כמו בבית. זו אפשרות אחת. אפשרות שנייה, המארגנת של ההרצאה התקשרה כל כך הרבה פעמים, זה כבר לא נעים. זה כבר ממש לא נעים. עכשיו, את מסכימה שהיא התקשרה לעוד אנשים חוץ ממך. אז למה את הגעת והם לא? אני אסביר. על פי מדד העונג התשובה היא מאוד ברורה. כשאדם מקבל טלפון, יש הרצאה, תעשה טובה, מגיע מרצה, שלא יהיה לו נעים, תבוא. מה החשבון שהוא עושה? אם אני אשאר בבית, יהיה לי עונג ברמה 5.
אם אני לא אבוא להרצאה, מחר כשניפגש והיא תשאל למה לא הגעת, היה לי כל כך לא נעים, יהיה לי סבל ברמה 6. אז עדיף ללכת. כך נסבול פחות. ודאי, אבל אצל כולם החשבון הוא אותו חשבון. עכשיו, אם באתם לכאן בלי בן או בת הזוג שלכם, אין בכלל שאלה למה הגעתם, זה ברור שתהנו כאן יותר. נכון? יופי. אנחנו לא נוקפים אצבע. אם אנחנו לא מאמינים שנקיפת האצבע תשרת את האינטרס הכי טהור שלנו, ליהנות. אדם זז על הכיסא תוך כדי הרצאה. הוא אפילו לא שם לב למה הוא עושה את זה. הוא עושה את זה כדי שעד סוף ההרצאה הוא יסבול פחות. כל הפעולות, אנשים מתחתנים, כי הם בתמימותם מאמינים שכשמתחתנים נהנים יותר. כשהם נוכחים במציאות, הם מתגרשים מאותה סיבה, כי הם רוצים ליהנות יותר, או לסבול פחות, זה תלוי בעדה. בכל מקרה, כל הפעולות שאנחנו מבצעים בסופו של דבר מכוונות אל נקודה אחת צרה מאוד. אנחנו רוצים ליהנות. עכשיו, ממה ליהנות? על זה תלוי באיזו סביבה גדלת, איזה חינוך קיבלת, לאיזה עם אתה שייך, באיזה אזור גיאוגרפי אתה נמצא על כדור הארץ. זה מאוד משפיע על מה הדברים שאנחנו מאמינים שכשיהיה לנו אותם, נהנה. אבל כולם רוצים ליהנות. על פניו, כשאומרים את זה בתחילה, זה נשמע קצת מוזר. כן, מה אתה מדבר? יש כל כך הרבה מטרות בחיים. יש המון אמצעים, אבל המטרה היא אחת. ליהנות מהחיים. וכאן יש לי שאלה גדולה. אם כל בני האדם, לאורך אלפי שנים, מכוונים לנקודה אחת, ליהנות מהחיים, איך ייתכן שאף אחד לא הותיר אחריו איזו משנה סדורה כדי שנוכל להיעזר בה ולהתחיל את הדרך מהאמצע ולא מההתחלה? המשאב הכי משמעותי למבקש התענוג בחיים זה הזמן. ככל שאתה שורף יותר זמן על ללמוד איך לעשות את זה, אתה עסוק פחות בליהנות. אז השאלה היא, כשתינוק נולד, יש רפואה, יש טכנולוגיה, הוא לא ממציא את הגלגל. אבל ברגע שמגיעים לתענוג, זה ממש כמו להתחיל לזרוע כותנה כדי לקצור ולטוות ולהרוג ולעשות בגד. זה לא בזבוז זמן. יש כל כך הרבה ניסיון אנושי, כל כך הרבה ניסיונות נעשו כדי ליהנות בחיים. אין איזה מושגים בסיסיים ככה, לא מדבר, אבל להתחיל, נוסחה, להתחיל איתה. אחר כך כל אחד יפנה לדרכו, אבל בסיס, זו שאלה ראשונה. שאלה שנייה. כשפותחים עסק, מציבים יעדים. שנה ראשונה, אני מפסיד כך. שנה שנייה, מחצית. שנה שלישית, מאוזן. שנה רביעית, מתחיל להרוויח. יש נקודה שמולה אני מודד את ההתקדמות או את הנסיגה שלי. יש יעד. כשאני אגיע לשם, אני אוכל לומר שהצלחתי. האם יש איזה מודל שאנחנו מדמיינים בעיני רוחנו ואנחנו אומרים, שם נמצא העונג המושלם? האם יש דבר כזה, עונג מושלם? אולי אנחנו בכלל חיים באיזו בועה או אשליה שיש איזה מצב שכשמגיעים אליו, שרויים בעונג עצום. יש אדם שהגיע, אתם מכירים אדם שהגיע, לא משנה לאיזה גיל, גיל מופלג, ואומר מספיק? אני לא פגשתי, אני פגשתי אנשים שאומרים את זה, אבל אני לא מאמין להם. הם שקרנים. יש אנשים, אולי גם אתם נתקלתם בהם, הוא בן 96, בבית אבות.
והוא אומר, מספיק, מספיק. חייתי, ראיתי, נהניתי, מספיק. אז אנחנו מאמינים שהוא שבע מהחיים, אבל זה לא נכון. הוא רעב מאוד, אבל יותר משהוא רעב, הוא חכם. הוא יודע שבגיל 96 יכול להיות רק יותר גרוע. הוא יודע שבגיל 96 הילדים כבר לא כל כך באים, וגם לא הנכדים. הוא גם לא רוצה ליפול לנטל על אלו שכל החיים נשענו עליו. הוא מתבייש במצב שהוא נמצא בו. הוא לא רוצה שיראו אותו יוצאי חלציו במצב גופני שהוא לא מסוגל לשלוט בעצמו. הוא לא רוצה לשכוח איך חוזרים הביתה. אז הוא מעדיף לפרוש בשיא, כמו ספורטאים מקצוענים בחו"ל, שיזכרו אותו לטובה. אבל מה היה קורה אם היה מגיע איזה מלאך טוב ואומר לו, אדוני, קח לך עוד 40 שנה של בריאות ועוצמה וכוח והשפעה ונחת ושמחה, הוא יוותר על 40 שנה האלה? אדם בן 96 אוהב את החיים הרבה יותר מילד בן 10. החיים שלו הרבה יותר מורכבים, מרתקים, הוא יודע איך נהנים מהם. לכן אם מישהו יאמר לכם שהוא רוצה למות, אל תאמינו לו. הוא מתכוון לומר שהוא רוצה ליהנות, והוא איבד את התקווה שזה יקרה. אנשים ניצולי שואה סיפרו לי שמה שהחזיק אותם בחיים, בימים הכי נוראים וזוועתיים שהם חוו, הייתה התקווה שיום אחד יהיה טוב. מי שאיבד את האמונה הזאת, מצאו אותו בבוקר או מת במיטה או דבוק לגדר. המטרה שלנו בחיים היא עונג. והשאלה היא, איך זה שלא לימדו אותנו את הכללים ליהנות מהחיים? לימדו אותנו מתמטיקה, לימדו אותנו אנגלית, לימדו אותנו רפואה, לימדו אותנו את כל מה שצריך כדי שיהיה לנו כסף, כדי שנוכל ליהנות מהחיים. אבל ליהנות לא לימדו אותנו. אין פקולטה לתענוג באוניברסיטה. זה לא מחדל. אז מה אנשים אומרים? אנשים אומרים, כן? לא שומע. ליצן רפואי יודע איך ליהנות מהחיים? הלוואי שהיית צודק. ליצן רפואי סופג לתוכו כל כך הרבה סבל שהוא זקוק לפסיכולוג לפעמים. ואם הוא יודע איך ליהנות מהחיים, למה הוא לא מטפל בפסיכולוג? מה שאנשים טוענים כנגד השאלות שלי, היא טענה שהיא לכאורה נכונה. הם אומרים, אתה לא יכול ללמד משהו שאין לו כללים. ליהנות זה אינדיבידואלי. כל אחד עם ההנאות שלו. כל אחד עם הרצונות שלו. אתה לא יכול, אנחנו לא ברוסיה הקומוניסטית, לכל אחד יש את הרצון הפרטי שלו, ואני מסכים, אבל אני אומר, למרות שזה נכון, זה לא סותר את השאלה שלי. אני אשאל את זה כך. השאלה מכשילה. האם כולם נהנים באותה צורה, או כל אחד נהנה ממשהו אחר? כל אחד נהנה מצוק. אני רמזתי רמז דק מאוד, שהשאלה מכשילה. כולם נהנים מאותו דבר. באותה צורה. באותה צורה. אז איך זה שכל אחד נהנה ממשהו אחר? לא, הוא לא חושב, הוא מרגיש. כשאדם אומר לי מה הוא מרגיש, אני מאמין לו. אני לא מהנדס אותו. אז התשובה היא כך.
כולם נהנים באותה צורה, למרות שכל אחד נהנה ממשהו אחר. כדי לעסוק בתענוג, אנחנו צריכים להבין איך מגדירים עונג. הגדרה. הרי עונג זו תחושה, זה רגש, קשה מאוד להגדיר. הדרך להגדיר רגשות זה לא להצביע על הרגש ולהגיד מהו, כי זה בלתי אפשרי. אבל אפשר להגדיר רגש על ידי שאנחנו קובעים מתי הוא מופיע. ואצל כולם העונג מופיע באותו זמן. מהו עונג? תארו לעצמכם שאמא מבטיחה לבן שלה, לקראת אמצע החופש הגדול, כשקלו כל הקיצין, שמחר היא לוקחת אותו ללונה פארק. הילד רוקד מאושר. יש! הוא קם ב-4 בבוקר, מעיר את אמא שלו, מסביר לה שהוא לא יודע מה קרה לשמש, אבל אולי בגלל ההוריקן, היא עדיין לא נדלקה. ב-7 בבוקר הם כבר בתחנה, ב-8 הם בכניסה, למרות שפותחים רק ב-9, הוא הראשון בתור לגלגל הענק. זה החלום שלו. ואז הוא עולה למעלה. ככל שהגלגל עולה יותר למעלה, החיוך הופך להיות גדול יותר. אבל אז הגלגל מתחיל לרדת, ובגלל שבארץ יש רק סיבוב אחד בגלגל מטעמי חיסכון, אז ככל שהוא מתקרב למטה, החיוך נעלם עם כוח המשיכה, וכשהוא יוצא הוא אומר לאמא שלו, אוף, בכלל לא נהניתי. שזה אומר שהיה נפלא. גם היה נפלא. גם יש לה הוכחה מדעית בתוך המצלמה. הוא לא יוכל להכחיש את זה בבית משפט. עכשיו, בתור מומחים לילדים, יש לי עליכם שאלה. מתי לפי דעתכם התענוג של הילד התחיל? שהבטיחה לו. זה מאוד תלוי איזה סוג של אמא יש לו. זה רק אומר שאמא שלך היא טובה. ומנין לי? פשוט. יש ילדים שיש להם ניסיון עם אמאות. ועד שהם לא רואים את הלונה פארק בעיניים, הם לא מפתחים ציפיות, כי יש תקדימים. רק אמא שמבטיחה ותמיד מקיימת, כשהיא מבטיחה מתחילים להתרגש, ובזה את צודקת. זה נכון. אז איפה זה מתחיל, אנחנו יודעים. כשהאמא מבטיחה. איפה השיא של התענוג? איפה? בגלגל למעלה. לא למעלה. כשמניעים את האוטו. כשמניעים את האוטו, אז למה לנסוע? זה כבר אחרי השיא. כשהוא קם בבוקר זה השיא? אז בשביל מה הוא הולך ללונה פארק? שהוא מספר לחברים, אתה אומר. יש אנשים כאלה, אבל בוא נבדוק. מה גרם לילד להתרגש כשאמא שלו אמרה לו שמחר הולכים ללונה פארק? שיהיה לו מה לספר לחברים? שיהיה לו כיף. שיהיה לו כיף. למה יהיה לו כיף? כי יש גלגל ענק. והוא אוהב גלגלים ענקיים. ואיפה הכי כיף בגלגל הענק? נשאל את המתכנן. אם המתכנן בנה גלגל ענק, זה אומר שהוא רצה שאנשים יגיעו הכי גבוה. אז איפה נהנים הכי הרבה? זה נכון כשהולכים לספר לחברים איך היה כיף, זה עוד הנאה. זה נכון שבדרך ללונה פארק זה גם הנאה. אבל תגידו לי, מה יקרה אם בדרך ללונה פארק הוא יהיה מאוד מאושר, ואז יראו שהלונה פארק סגור? אז הוא יהיה כועס כולו, ואמא שלו תגיד, אני לא מבינה, אבל נהנינו כל כך בדרך. הדרך היא תענוג כשהיא מובילה למטרה, אבל כשהיא לא מובילה למטרה היא חתיכת סבל. יפה. אז למדנו שהתענוג מתחיל כשמבטיחים, והוא מגיע לשיא בגלגל למעלה. עכשיו, מה זה קשור לנושא שלנו? זה מאוד קשור. מנגנון התענוג של האדם, של כל אדם, גם של בעלי חיים, עובד במאפיינים של גלגל ענק. אריך פרום, פרופסור אריך פרום, כתב ספר שנקרא משבר הפסיכואנליזה. ושם הוא כותב כך: האדם של פרויד, הוא כותב, הוא האדם המכונה. המונע על ידי דחפים כימופיזיולוגיים של חיסרון, מצוקה, מילוי, סיפוק וחוזר חלילה. כשבזמן המילוי מורגשת תחושה המוגדרת סובייקטיבית כעונג. זה כל מה שאמרנו
במשפט מפולפל אחד. הוא אומר דבר כזה, אנחנו כולנו נעים על סקלת הזמן במצב של חיסרון ומילוי, חיסרון ומילוי, חיסרון ומילוי. אדם מושך אוויר כשחסר, מוציא אותו כשהוא מלא. אדם מושך מזון כשהוא רעב, מוציא אותו כשהוא מלא. אנחנו כל החיים נעים על פני גלגל הזמן. כשחסר לנו, יש מצוקה. כשחסר הרבה, זו מצוקה גדולה מאוד. לפעמים המצוקה כל כך גדולה שהאדם מואס בחיים. אבל הרגשת הרע נמצא רק בצד האפל של הירח. דהיינו, בחלק הנחסר, כשאנחנו במצב של החסרות. אבל אז אומרים לו שיש אוכל. שיש אוכל. כן. בהנחה שכשאשתו מבטיחה שיש אוכל היא תמיד מקיימת. עדיין הוא לא מריח, הוא גם לא רואה, אבל בלוטות הרוק שלו מתחילות להפריש רוק מוגבר. יש הוכחות פיזיולוגיות שהוא התחיל ליהנות. ואז מגישים לפניו צלחת. בעדות מסוימות זה מסתיים בצלחת אחת, אבל ברוך השם עם ישראל יש לו מניפה של עדות. אשתו היא מהעדה שיש יותר מצלחת אחת, מגישה לו עוד אחת. אתה רוצה עוד? הוא אומר, למה לא אוכל טעים כמו שלך? עוד אחת. ולאט לאט הוא מתמלא. עד שהוא מגיע לנקודת רוויה, שזה השיא. איפה השיא של גלגל הסובה? כשמה שגרם לי תענוג לפני רגע, הופך להיות סבל. זהו. לא יכול יותר. וחוזר חלילה. כך פועל גלגל העונג והסבל הפיזיולוגי. אנחנו לא בעלי חיים, יש לנו עוד גלגל, גלגל רגשי. אבל הוא פועל אותו דבר. יש לאדם צורך להיות נאהב. מי שאין לו צורך להיות נאהב, לא מפריע לו שהוא בודד. למי מפריעה הבדידות? למי שיש צורך בחברה, במשוב רגשי, באהבה, בלהיות נחשב, בהערכה, במילה טובה, והוא במצוקה כי הוא רוצה מילה טובה ואף אחד לא נותן לו אותה. אתן לכם דוגמה. בן אדם עובד במפעל 30 שנה. מעולם לא לקח חופשות מחלה. זה לא בארץ למשל. מעולם. ותמיד כל פרויקט שקיבל סיים לפני הזמן. אבל אף פעם לא קיבל ביטוי למסירות שלו במשכורת. אפילו לא מילה טובה מהמנהל. יום אחד, ברוך השם, המנהל נהיה חולה. הגיע מנהל חדש. מסתכל בניירות של העובדים שלו. הוא רואה שהמלאך גבריאל, הוא עובד אצלו. אין דברים כאלה, והוא עבד בכמה מקומות, אין דברים כאלה. הוא רץ לחפש אותו, אומרים לו, תקשיב, גבריאל הוא גר בדימונה. אנחנו באר שבע, כל שעה אולי יש אוטובוס. עכשיו 3:45, אתה תמצא אותו בתחנה. הוא רץ לתחנה, האוטובוס כבר מגיע באופק. גבריאל עומד, מוציא את הארנק כדי לשלם, ואז המנכ"ל צועק לו, אתה גבריאל? הוא אומר לו, כן, מי אתה? הוא אומר, אני המנכ"ל החדש שלך. הוא אומר לו, שלום, מה רצית? הוא אומר, תקשיב. אני הרבה שנים בתחום, בחיים לא ראיתי עובד כמוך, לא מחלות, תמיד מסיים דברים בזמן, ואף פעם לא קיבלת כלום על זה. תרשה לי ללחוץ לך את היד. עכשיו, הנהג של האוטובוס מצפצף. אתה עולה גבריאל או לא? הוא יעלה. היום ניסע ב5. אתם יודעים למה? לאוטובוס הוא מחכה 10 דקות. לסצנה הזאת הוא מחכה 30 שנה. אתם משווים בין החסרונות? יש לנו צרכים רגשיים. כשאנחנו לא מקבלים אותם, אנחנו מתוסכלים, וזה גורם לנו הרגשה לא טובה. זה מה שקורה בזוגיות לפני שהיא נחרבת. אנשים מתחתנים. למה הם מתחתנים? כי הם מאמינים שהזוגיות תעניק להם מילוי שהם לא יכולים לקבל כשהם חיים לבד. הם מוכנים גם לשלם בשביל זה. אבל אז הם מגלים שהם משלמים, אבל את התמורה הם לא מקבלים. אז הם חיים במערכת זוגית מחייבת, שיש בה המון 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 לתת, וחסרונות שלא מתמלאים.
אז לא רק שהזוגיות לא טובה, היא מעצימה את התחושה הרעה שלו. ומי רוצה לסבול? יש עוד מעגל אחד. יש מעגל פיזיולוגי, יש מעגל רגשי, אבל יש גם, אנחנו בני אדם, לא בעלי חיים, יש גם מעגל ערכי, אידיאולוגי. אני אתן דוגמה. בן אדם שומע חדשות. אדם שגנב ורימה ועשק אנשים, והוא יוצא זכאי במשפט. איזו תחושה זה גורם לנו? תסכל, נכון? תחושה קשה. אין צדק, זה סדום פה, אין... מה אכפת לך? מה זה קשור אליך? לא, זה לא... מה מפריע לך? למה אתה כל כך כועס כשאתה שומע חדשות? חשבתם על זה פעם? למה? מוצא בית סביבו את עצמו. מה אכפת לך מה אנשים עושים? הוא פגע בך, הוא הזיק לך? אתה הורס את החיים שלך, למה אתה כועס? התשובה היא מאוד פשוטה. כל שנה, בערב יום הזיכרון, מראים בטלוויזיה חרדים שלא עומדים בצפירה. ואם הם עומדים, אז משלמים להם כדי שילכו, כי מסורת זה דבר חשוב וצריך צלם כל שנה. וכשאנשים רואים את זה, זה מקומם אותם. מה אכפת לך? מה אכפת לך ממנו? אתה מכיר אותו? הוא נמצא בחיים שלך? למה אתה נותן לאנשים לנהל לך את הרגשות? למה זה מרגיז אותנו, אתם יודעים? כי לכל אחד מאיתנו יש מערכת ערכית שהיא חלק מן האישיות שלו. זה ערכים שלי. אני מאמין בערכים הללו. וכשהעולם לא מתנהל על פי הערכים שאני מאמין שהם נכונים, ההתנגשות הזאת מייצרת מצוקה נוראה. בדיוק מה שקורה, תסלחו לי, בקיבה כשלא נכנס לשם אוכל, קורה בנפש של האדם כשהעולם לועג לערכים שהוא מאמין בהם. איך אתה... עושק, עוול, חוסר צדק, זה סתירה בין המציאות לבין הערכים שלי. כשהמציאות לא מתנהלת על פי הערכים שלי, זה גורם לי לסבל, כי זה מאיים על אמיתות הערכים שלי. זה אומר, יכול להיות שהערכים שלך לא נכונים. עובדה, העולם לא מתנהל על פיהם. אנשים שעברו את השואה ואיבדו את האמונה שלהם בתקופת השואה, בגלל מה שראו בעיניהם. אנשים חושבים שזה בא להם בקלות. זה לא נכון. ילד שגדל בבית שהגרסה דיינקותה שלו הייתה יראת אלוהים, אהבת תורה, בשביל ילד כזה גם בגיל 70 להגיד שהשמיים ריקים, זה כרוך בייסורים נוראים, בתחושת נעזבות. זה לא קל, אבל הוא לא יכול לעשות שקר בנפשו. אתם יודעים, הוא לא כופר באלוהים, הוא כועס עליו. אתם יודעים למה הוא כועס? הוא כועס כי חינכו אותו שאתה בחרתנו, והייתם לי סגולה מכל העמים, אהבתי אתכם אמר השם, אהבת עולם אהבתנו, על זה הוא גדל. וכשהוא הגיע בשערי המחנה, המציאות לעגה לו. הסתירה הזאת היא רעל לנפש. אדם שרוצה ליהנות צריך תמיד להיות על הגלגל, אבל בדרך למעלה. במצב הגשמי, החומרי, הפיזיולוגי, במצב הרגשי ובמצב הערכי. ליהנות זה למלא חסרונות. המקובלים מלמדים שיש 3 כללים לתענוג מושלם. הכלל הראשון זה הגדרת התענוג.
מילוי של חיסרון יוצר תחושה של תענוג. אצל כולם. עכשיו, ממה נהנים? אחד נהנה מללמוד גמרא, אחד נהנה פה מלשבת על חוף הים ב-10 בלילה, לצלות כבשים. אחד נהנה מלשמוע מוזיקה קלאסית, ואחד נהנה מלשמוע רעשים כבדים שהורסים את האוזניים, שהיום קוראים להם מוזיקה. כל אחד נהנה ממשהו אחר. אבל כולם נהנים כשהמטוטלת כלפי מעלה, כשאנחנו ממלאים חסרונות. האם עד כאן זה נשמע לכם סביר? מבקש, תחתמו לי עכשיו על משכנתה. בגדול ככה. זה נשמע בסדר? כן. המקובלים יכולים להגיד מדי פעם דברים נכונים. אפשר, לא? יפה. אפשר, יפה. רק מה, אנחנו הולכים ליפול בתוך בור מאוד עמוק. כי אם כל הדברים שאני אומר בשמם יהיו נכונים, אנחנו בבעיה גדולה. לכן אני שואל שוב, האם זה נשמע לכם סביר? יפה. נעבור שלב נוסף. כלל אחד יש בידינו. מילוי של חיסרון יוצר תענוג. אגב, אם זה נכון, מי שלא חסר לו כלום יכול ליהנות? נניח. תדמיין. לא חסר כלום. יש כזה, אומרים בפולנית, שיהיה, שלא יחסר. זה בא מהגלות. מה? הוא לא ייהנה. כי ליהנות צריך שיהיה חסר ולהתמלא. אני אתן דוגמה. נותנים לבן אדם קפסולה, אומרים לו, אם תיקח אותה, תוכל לחסוך עד 120, 2 מיליון שקלים. בלי להרגיש, בלי מאמץ. ייקח או לא ייקח? תלוי. ישאל איך זה עובד. זה נשמע חשוד. אז אומרים, בוא נגיד לה, הכל על השולחן, הכל פתוח. זו קפסולה שמכילה את כל המרכיבים שהגוף זקוק להם כדי לחיות עד 120. זה מתפרק לאט לאט. אתה לאכול יותר לא תאכל. גם לא תרגיש צורך. תעמוד מול מעדנים נפלאים, זה לא ידבר אליך. 2 מיליון. ייקח או לא ייקח? לא ייקח. למה? כי הוא רוצה ליהנות מאוכל. אבל הוא אומר לו, אבל למה אתה נהנה מאוכל? כי אתה רעב, אם לא תהיה רעב לא תצטרך ליהנות מאוכל. לא, הוא רוצה שיהיה חסר, אבל שיהיה מילוי. הוא גם יחשוב מלכתחילה שהוא לא יגיע לסוף התהליך. כלומר? כלומר, הוא לא יקבל את מה שהוא מובטח לו. לא, בהנחה שאפשר. אפשר להוכיח מדעית שהוא לא יהיה רעב יותר אף פעם. אפשר. אנחנו לא רוצים לא להיות חסרים. אנחנו רוצים להתמלא. כי העונג מתחיל במילוי ומסתיים בהשלמתו. אחרי שהאדם שבע, הוא כבר לא נהנה מהאוכל. הוא נהנה מהתחושה של היה נעים, היה טוב, אבל כרגע אין פה עונג. אמנם עוד אין סבל, כי עדיין לא נוצר חיסרון, אבל התענוג הסתיים. זה הכלל הראשון. האם ניתן לנסח כללים לתענוג? מסתבר שכן. הכלל השני קובע שאחרי שאנחנו יודעים מהי הנאה, אפשר גם לנסח את המשוואה שתקבע את האיכות שלה. ניתן לצפות מראש מה תהיה עוצמת ההנאה. למרות שכל אחד נהנה ממשהו אחר. איך? את זה אני אומר קצת יותר בזהירות, בסדר? תתחשבו בי. 2 אנשים אוכלים פלחי אבטיח קר במוצאי יום כיפור. אחד צם ביום כיפור, ואחד הרופא אסר עליו לצום. זה 2 הסוגים של האנשים שאני מכיר. אני לא... אם אתם מכירים עוד סוגים, אל תגידו לי. מי נהנה יותר? זה שצם. מניין לך? זו הסיבה. מצד
כשאדם מתגבר ולא אוכל, יש לו עונג מההתגברות, לא מהאוכל. הצלחתי, לא אכלתי. הייתי בחתונה, אמרתי אני לא אוכל, לא אכלתי. יש לו עונג מההתגברות, לא מהאוכל. התשובה היא נכונה, רק הסיבה קצת שונה. הסיבה שזה שצם נהנה יותר, כי חסר לו יותר. ואם אנחנו נהנים ממילוי החיסרון, אז ככל שחסר יותר, תהליך המילוי מתמשך זמן רב יותר. ואם אמרנו שהעונג מתחיל בתחילת התהליך ומסתיים בהשלמתו, ככל שהקוטר של הגלגל הענק הסובייקטיבי שלנו יותר משמעותי וגדול, כך נהנה יותר. ברור עד כאן? אבל אני אחזור, מה הבעיה? אל תדאגי, ההרצאה תסתיים באותו זמן. אני אחזור על זה. אם אנחנו נהנים מהשלמת החיסרון, ככל שמשך ההשלמה מתארך, כך העונג מתפרס על פני זמן ארוך יותר. פשוט. אז למה אני אומר את זה בזהירות? כי יש נקודה מסוימת שבה אנשים פורשים. למשל, אדם מגיע למסעדה לאכול מנת היום. למה? כי הוא רגיל לאכול עם אשתו בערב, אבל היום הוא קצת מתעכב, אז הוא מחפש משהו מהיר, בזול ולא טעים. בגימטריה, 3 הפרמטרים האלה בכל מסעדה, זה במרשם בזה כתוב מנת היום. שזה לשון סגי נאור כדי לא לבייש, זה מנת אתמול. לכן זה בזול, וזה לא טעים, וזה מהיר, וזה בדיוק מה שהוא מחפש. הוא בא למלצר, אומר לו, מה יש לכם מנת היום? הוא אומר, דג. הוא אומר, מצוין, תוך כמה זמן? אומר לו, 10 דקות זה אצלך. אחרי 20 דקות הוא קורא למלצר, אומר לו, אני בעניין הדג, יש התפתחויות. אומר לו, אני ממש מתנצל, אני פשוט עמוס כאן היום. 5 דקות זה אצלך. אחרי 40 דקות הוא קורא למלצר, אומר לו, תקשיב, אני רופא. מה קרה לדג? אז הוא אומר לו, ממש סליחה, 5 דקות אתה על חשבון הבית. אחרי שעה הוא קורא למלצר, הוא אומר לו, תבטל את ההזמנה, תודה רבה, קם ויוצא. אתם ראיתם יהודי שנותנים לו לאכול בחינם והוא לא רוצה? על חשבון הבית. למה הוא הולך? הרי אנחנו ראינו אותו נכנס רעב ויוצא יותר רעב. אז למה הוא לא חיכה? יש רגע מסוים שבו אנחנו מבינים שסבל ההמתנה לא שווה את העונג שנקבל בסוף. אגב, כל אחד עם החשבון שלו. אבל הוא אומר, הוא בא לסופר, הוא חצי שעה מסתובב, מגיע לקופה, רואה תור של כביש ירושלים תל אביב. עומד 5-10 דקות, רואה שהתור לא זז, הוא הולך. אז בשביל מה חיכית 10 דקות? אומר, שמה, לפי הערכה שעשיתי, אם התקדמתי 10 דקות עד פה, אני אמור לחכות פה שעה. בשביל זה שעה לחכות, אני לא מוכן. נבוא מחר. כלומר, יש נקודה מסוימת שאנחנו מעריכים בה, שהעונג של המילוי לא שווה את המאמץ של ההמתנה. שלמה המלך מגדיר את זה בשפה, תוחלת ממושכה, מחלת לב. לפעמים ההמתנה הממושכת גורמת צער ללב של האדם יותר מהעונג שהמזון יגרום לקיבה. אז הוא מוותר, לא מדובשך ולא מעוקצך. לכן אמרתי בזהירות, אבל עדיין העיקרון נשמר. כגודל החיסרון, גודל התענוג. ככל שהחיסרון מתפרס על פני זמן ארוך יותר, כך העונג יגבר יותר. האם עד כאן אתם מסכימים? פה בסדר? יחסית? סביר, לא? מצוין. יש לנו עוד ירידה אחת ואנחנו בתחתית הבור. בסדר? כמו שהבטחתי לכם. זה לא כל כך מצוין בכלל, אבל לא משנה. תכף נראה. תכף נראה. העיקרון השלישי. אנחנו יודעים עכשיו מה זה הנאה? מילוי של חיסרון. אנחנו יודעים מה קובע את התמשכות ההנאה? התמשכות החיסרון. מה קובע את האיכות? הרי יש לנו לכל אחד מדד של הנאות. זה תענוג עצום, זה תענוג... האיכות של ההנאה, האם יש לה מדד? לאיכות. לדעתי כן. מה? איכות יש איכות. מה? זה ודאי שיש איכות. שאלה מה?
אין דבר כזה. יש הנאה שהיא יותר רגעית, ויש הנאה ש... אז זה שייך לכלל השני. התמשכות ההנאה. אני מדבר על האיכות. אז ניתן דוגמה. כשאנשים מספרים לי שהם נהנים מהחיים, אני מאמין להם. לפעמים אני בא לתת הרצאה על הנאות החיים, ואומר לי בן אדם, תגיד לי, אתה בא מבני ברק, אתה תלמד אותי ליהנות? אני נהנה מהחיים, אני מאושר, טוב לי. עכשיו, יש כאלה שמסבירים לך למה לא טוב לך. ואתה לא באמת נהנה, אתה רק חושב שאתה כזה, אבל אני לא קומוניסט. אמרתי לכם, מי שאומר לי שהוא נהנה, אני מאמין לו, אין לי ספק, למה שישקר אותי? אבל לא מתרגש מזה. למה? כי יכול להיות שכמה נתונים בודדים יהפכו את כל התענוג שלו לסבל. למשל, בן אדם הולך לקנות מכונית ראשונה בחיים. התקציב שלו 600,000 שקלים. יש יותר יקר. אבל בשביל מכונית ראשונה זה יפה. הוא קונה מכונית, הוא מגיע לשכונה, הוא גר בשכונה שאנשים לא עושים עין הרע, שזה במאדים, כל החבר'ה באים ואומרים לו מברוק, והוא מכניס אותם למכונית ומראה להם איך היא עושה קפה, וכל מה שמכונית ב-600,000 שקל יודעת לעשות. וכולם אומרים לו, משה, זה עסקת חייך, שווה כל שקל. שתיסע בדרכים ישרות. בבוקר כשהוא קם, הוא לא ילך לברך הגומל? שהוא לא מת בלילה מהעיניים של האנשים? יופי. הוא בא לבית כנסת, איך שהוא בא לעלות לתורה, דוד קורא לו, אומר לו, משה, אפשר מילה בצד? אומר לו, מה אתה רוצה? אומר לו, בעניין המכונית. אומר לו, מה אתה רוצה? אומר לו, לא, ככה, סתם, תגיד, המכונית כמה עלתה? 600,000, למה? 600,000? יפה, ותגיד, ואפשר להחזיר עם קבלה תוך 14 יום? אומר לו, מה 14? זה מכונית, זה לא תרופות. לאן להחזיר? אומר לו, אם אפשר להחזיר, שתיסע בדרכים ישרות, שיהיה לך רק טוב בחיים. אומר לו, דוד, תגיד מה אתה רוצה? אומר לו, תשמע, קנית, מה, אני סתם ידבר? תגיד מה אתה רוצה. אז אומר לו, תגיד לי, משה, בשביל מה יש חברים? 600,000 שקל לא מוצאים ברחוב. בשביל מה יש חברים? 600,000 שקל לא מוצאים ברחוב, רק הדתיים. אתה לא יודע, לדוד יש דוד בחולון, של הסוכנות הזאת, ב-440,000, עם הגג הנפתח. הרס לו את החיים. לפסיכולוג הוא כבר לא נוסע עם האוטו. הוא צריך לסלק אותו, את הכישלון הזה הוא צריך להעלים כמה שיותר מהר מהחיים שלו. עכשיו, בדרך אין לו כסף למונית, אני לוקח אותו, אני אומר לו, תגיד, יש הוכחה מדעית שהעסקה הייתה שווה לך. אתמול הלכת לישון, ראו במצלמות, היית מאושר עד הגג. לא רק מהמכונית שיש לך, אלא שכל החבר'ה אמרו לך שזה שווה. אז תגיד לי בבקשה, מה אכפת לך שאפשר להשיג את זה ב-440 בחולון? בשבילך זה שווה. ואז הוא מסתכל עליי מלמטה למעלה, כמו שרק אנשים דתיים יודעים, ואומר, זהו. רואים שאתם לא עובדים. אין לכם ערך לכסף. אתה קונה ב-440, נשאר לך 160,000 לטיול מסביב לעולם. על מה אתה מדבר? חברים, ביום שהאדם יגלה שהוא היה יכול ליהנות מהחיים יותר ממה שהוא נהנה, מה שהוא נהנה יתהפך עליו לסבל. זה לא, תשמע, הייתי יכול ליהנות יותר, חבל. זה לגלות שקנית בית ב2 מיליון שקלים, כשממול מוכרים בית יותר גדול ב500,000. הלוואי שהבית שקנית יש לו רק קומה אחת, כי כשתקפוץ לפחות לא יקרה לך כלום. ודאי. ודאי, אני מדבר בעיני המתבונן. ודאי. רק, תשמע, אני לא אכפת לי. במה שחשוב לך. חברים יקרים,
בלשון חז"ל, אתם יודעים איך קוראים להרגשה הזאת? אני לא רוצה להפחיד אתכם, אבל אנחנו באזור עם אווירה כל כך יפה. למצב הזה קוראים גיהינם. גיהינם. גיהנום, גיהינם. אתם יודעים מה זה גיהינום? אנשים חושבים שגיהינום זה אש. זה הרבה יותר אמור. גיהינום זה לגלות שנתנו לך 100 שנים לחיות, ונהנית בהם רבע ממה שהיית יכול. זה גיהינום. לכן, מי שלא ממצא את איכות התענוג, צפוי לו גיהינם שאי אפשר לתאר. ממצא את איכות ההנאה. לא מעניין אותי כמה שנים נהנית, זה חשוב, אבל זה כמות, צריך גם איכות, כי באותו... עכשיו תראו, יש אנשים שאומרים, תשמע, אם תעמוד על הראש 3 פעמים ביום ותרוץ 15 קילומטר ביום, תחיה עוד 2. בן אדם עושה חשבון, אומר, שמע, לסבול כל החיים של 2, לא שווה. אבל כשכתוב, אתה מרזה 20 קילו בחודש, בלי להפסיק לאכול. כי אם להפסיק לאכול יש הרבה חכמים. את זה אנחנו רוצים. זאת אומרת, אני לא אומר לך, תשנה את אורח החיים שלך כדי שתהנה יותר. זה לא חוכמה. באותו אורח חיים שאתה חי, בלי לשנות כלום, אם יתברר לך שהיית יכול להתענג יותר והתענגת פחות, הדלתא, ההפרש הזה נקרא גיהינם. אתם יודעים מה קובע את איכות התענוג? אמרנו שמילוי חיסרון יוצר תענוג, ושגודל החיסרון קובע את גודל התענוג. אבל את האיכות מה קובע? גם את זה שלמה המלך השאיר לנו למזכרת. אומר שלמה, מים גנובים ימתקו, ולחם סתרים ינעם. שואל הגאון מלבים, רבי מאיר ליבוש עליו השלום, למה מים גנובים הם יותר מתוקים? מדוע מים גנובים מתוקים יותר? הרי אין בהם סוכר. יפה. אומר המלבים, יען, כי באו לו בתורח וביגיעה, על כן ימתקו כיין. תגיד לי, את אותו מילוי, כמה היה קשה להשיג אותו? אותו מילוי, אותו חיסרון, אותו משך זמן. מה שיקבע את הפרש האיכות יהיה קושי ההשגה. אדם רוצה לשתות כוס מים. כשהוא בין אנשים, הוא צמא. הוא אומר, אני אלך לשתות, אני ירווה צמאוני. אבל כשהוא במדבר, והוא זוכה למים צוננים, זה אוצר של ממש. אנשים ניצולי שואה, כשאתה שואל אותם מה החוויות הכי משמעותיות שאתה נושא איתך, לא מעט פעמים שמעתי, יום אחד היינו רעבים, והלכתי לעבוד לפנות את האשפה, ומצאתי שם תפוח אדמה. והוא זוכר את זה 50, 60, 70 שנה. כאירוע משמעותי בחיים שלו. הוא מצא תפוח אדמה. קושי ההשגה. הרי לנו 3 כללים לתענוג כפי שהבטחתי לכם. מילוי של חיסרון יוצר תענוג, כגודל החיסרון גודל התענוג, וכקושי ההשגה עוצמת התענוג. אם אתם מסכימים, אני שמח לבשר לכם שנחתנו זה עתה בתחתית הבור. כי יש פה שאלה עצומה. איך יכול להיות שאנחנו אנשים משכילים ואינטליגנטים, ומסכימים שאלה הם העקרונות לתענוג, ומסכימים שאנחנו רוצים ליהנות בחיים, ומסכימים שליהנות בחיים זו המטרה היחידה, ואנחנו עושים הכל הפוך מכל מה שאמרנו. אז שאני מאוד מכבד את החוכמה של האנשים, יוצא מנקודת הנחה שזה לא קשור לחוכמה. יש פה נתק בין הידע לבין המציאות.
כלומר, אנחנו לא באמת מבינים איך זה מתבטא באורח החיים. לבין הצרכים. בואו ניתן דוגמה. אמצע החופש, אמא שומעת צרחה של נינג'ה מקומה השנייה, חדר הילדים. היא עפה למעלה כדי לראות שהכל בחיים, והיא מצליחה לראות את השלט של הטלוויזיה הופך להיות בר מינן בשידור חי. עף מהחלון. זה הבן שלה. מה אתה עושה? היא אומרת לו, אז הוא אומר לה, אוף, אין מה לראות בטלוויזיה הזאת. ואז היא מקבלת בום בראש, וחוזרת במנהרת הזמן 40 שנה אחורה. מה זה 40 שנה? זה אפילו לא ככה, מכה קלה בכנף. מה זה 40 שנה מבחינה היסטורית? אבא חוזר מהעבודה ב7 בערב, מתרחץ, מתלבש מכנסיים קצרים, עם פסים לבנים בצד, וגופיה של עטה, גדולה מהמידות, מתיישב במרכז הסלון, בעדות הנכונות שלו גם תה עם נענה ליד, ואז מתחיל טקס הדלקת המסוע. דוד, תדליק, תחזיק את האנטנה רק. כשהכל עובד, יש חצי דקה שלג. מעונן חלקית. חיים יבין. ערוץ אחד. אין שלט. עובד לפי שעות כמו בייביסיטר. ששומעים התקווה, הולכים לישון. פסוקו של יום. כולם היו יושבים מול מדורת השבט. אף אחד לא היה מוריד את העיניים מהמסך גם כשהייתה שקופית של תקלה. אולי התמונה תחזור. לבן שלה יש 300 ערוצים. 300. הייתי אומר את זה, הייתי מפחד, אמר לי פעם מישהו, תתקדם, זה מזמן עבר את זה. אני עד היום לא מאמין. 300 ערוצים יש לו ביד, ואין לו מה לראות. אז מי לא שפוי כאן? אני שחיים יבין יפנט אותי? או הבן שלי? עכשיו, להגיד על הבן שלך שהוא לא שפוי בימינו זה מסוכן, הוא יכול להזמין לך משטרה. הבעיה היא שאם תגיד על עצמך שאתה לא שפוי, הבן שלך יזמין לך עובדת סוציאלית ותיקח את הילדים. אז איך עושים שלום? אז אני קוראים לי אהרון. ואהרון צריך לאהוב שלום ולרדוף שלום. אז אני עושה שלום. נגיד לכם איך. אני גדלתי בבני ברק. ילד שגדל בבני ברק, יש לו תאווה לראות טלוויזיה או אין לו? בטח. מניין לך? גדלת בבני ברק. אני לא אומר שאת לא צודקת, אבל הביטחון הזה מאיפה? מסקרן, חסר. כולם פה בית שמאי אני רואה. ברוך השם, ברוך. אני רואה שאתם דנים לכף זכות. מה שחסר, הוא רוצה לראות. אין עוד אפשרות. חז"ל אומרים שאם הסנהדרין כולם קובעים דינו של אדם למיתה, הוא יוצא זכאי. כי אי אפשר שכולם יגידו אותו דבר. אז שמישהו יתרום פה דעה נוספת. או, מצוין, יופי. הבנת אותי. זה תלוי. מי שגדל בבני ברק ולא יודע מה זו טלוויזיה, איך הוא יכול להסתקרן ממשהו שהוא לא יודע על קיומו? נפל משהו. אם הוא יודע שיש טלוויזיה, את צודקת. אין בעולם סקרן יותר ממנו. אני הייתי בשתי הצגות. הצגה ראשונה, הצגה שנייה. הצגה ראשונה עד גיל 8. לא ידעתי שיש טלוויזיה. גדלתי בבני ברק, איפה נראה טלוויזיה. אבל בגיל 8 אמא לקחה אותי לקופת חולים בתל אביב. אנחנו עושים בדיזנגוף. פתאום אני רואה בחלון ראווה, כמו מין רהיט כזה מפורמייקה, וזכוכית של אקווריום, אבל במקום דגים, תמונות זזות. אני אומר לאמא, מה זה? אומרת לי, אלבום תמונות. אמרת לאמא, גם לנו יש בבית אלבום תמונות והן לא זזות. אמרה לי, זה חשמלי. לא יודע, משך אותי.
אתה לא צריך להפוך אמרת לה, אמא, אז למה אין לנו בבית אלבום כזה? היא אומרת, זה בגלל שבשבת אפשר להשתמש בזה. חשמלי. בסדר, לא הבנתי אותה. יש 6 ימים בשבוע, כאילו, בסדר. אבל מה? ראיתי, מאוד סקרן אותי. אבל לא היה לי איפה לראות. עכשיו, אמרו לי, שהתעניינתי, אמרו לי שאצל החרדים יש טלוויזיות, אבל הם מחביאים אותם, מאחורי הספרים. אז כל חבר חדש שהיה לי, קודם כל הייתי אומר לו, תראה לי את הארון ספרים שלכם, והייתי נשען. אף פעם לא הסתובב. כנראה אלה שמספרים את זה, מספרים מה היה אצלם בבית. לא היה לי איפה לראות, והייתי כל כך רוצה לראות, ולא היה לי איפה. יום אחד, זה היה אחרי בר מצווה, חבר שלי מתקשר אליי, אומר לי, אהרון, אתה רוצה לבוא ללונה פארק? אמרתי לו, מאוד רוצה, אבל אנחנו לא הולכים ללונה פארק, כי הלונה פארק פתוח בשבת, ומי שמחלל שבת, אנחנו לא מפרנסים אותו גם באמצע השבוע. ככה זה אצלנו. מי שיורק על אמא שלי, אני לא קונה אצלו. אמר לי, זה לונה פארק שסגור בשבת. אמרתי לו, אין לונה פארק כזה בארץ. אמר לי, נכון, עוד שבועיים יהיה. אמרתי לו, איפה? אומר לי, בסביון. אמרתי לו, מה יש בסביון? אומר, מה, אתה לא יודע, יש לי בן דוד בסביון, משפחה מפורסמת מאוד, עשירים מאוד. יש לבן דוד שלי בר מצווה, אז בהתחלה הם רצו לקחת כולם ללונה פארק, בסוף יצא להם יותר פשוט שיביאו את הלונה פארק לסביון. אז נכון, הם לא יביאו את כל הלונה פארק, אבל את הדברים החשובים. ויהיה ככה, ויהיה ככה, ויהיה ככה, ואני התלהב, הוא אומר לי, ויהיה בריכה, אמרת לו, אם יש בריכה, תרשום אותי. למה אני הבריכה הכי גדולה שהכרתי בבני ברק זה מקווה. אמרת לו, תשים אותי, אני שם. הגענו. נהנינו, באמת, כל כך נהניתי, בחיים לא הייתי בלונה פארק. ואז 4 אחרי צהריים, 4:30, השמש מתחילה לשקוע, בן דוד אומר, עכשיו הולכים לבריכה. ישר רץ לחדר לקחת את הבגד ים, ואז אני רואה את האלבום. אני מחזיק את הבגד ים ככה ביד, הם כבר אומרים, נו אהרון, אתה בא, אמרת להם, תתקדמו, אני כבר מגיע. הם חזרו ב6:30. אני הייתי באותו מצב. תודה רבה. תודה. אני הייתי באותו מצב. לא שמעתי שהם יוצאים, ולא שמעתי שחזרו. הייתי מאופנת. עכשיו, לא נעים לי להגיד לכם מה ראיתי בטלוויזיה, אבל חז"ל אומרים שהבושה היא מכפרת על העוונות. אז אני אספר לכם. זו הייתה תוכנית של חדשות בערבית מירדן. אני הייתי מאופנת. קודם כל מהעלילה. דבר שני, אני לא ידעתי שהשפה הערבית כל כך עשירה. זה מה שנקרא שבוחרים בסבל היותר קטן. עדיף להתבייש ולא לראות ג'וק. בסדר. בקיצור, אני ישבתי שם מאופנת. אתם יודעים מה העיר אותי? הבושה. פתאום אני שומע לחישה. תגיד, ככה הבן דוד שואל את החבר שלי, חבר שלך אהרון, הוא מבין ערבית? חברים יקרים, אני ישבתי מול טלוויזיה שהראתה משהו מאוד משעמם בשפה שאני לא מכיר. וויתרתי על בריכה שכל כך חשקתי בה. לילד שלה יש 300 ערוצים והוא מעיף את השלט מהחלון. מה הסיבה? תשובה. השפע נוצר מתוך כוונה טובה. השפע נוצר כדי להביא את המילוי אלינו. אבל הוא גם רצח את התענוג. הוא כמעט הרס אותו לגמרי. כי מה זה שפע? כשהשפע נמצא אצלך בבית, לא קשה להשיג אותו.
וכשלא קשה להשיג אותו, אתה לא נותן לעצמך חסרונות גדולים. קצת חסר אתה ממלא. בטלוויזיה קוראים לזה לזבזב, ובאוכל קוראים לזה לנשנש, ובזוגיות קוראים לזה להתגרש, סליחה. להחליף. זה זמין. השפע רצח את התענוג. אז מה, בלי שפע? לא, שפע זה טוב. אבל צריך לדעת שהוא מסוכן. השפע... לפני 80 שנה, אנשים היו הולכים לסרט עם בגדי שבת. היו יוצאים לאירוע עם בגדים מכובדים. חודשיים הם היו מדברים על זה. אנחנו נביא לך את זה הביתה, עם 7 ערוצי סאונד. נביא לך את הבן אדם עד אליך בתקריב ב-360 מעלות, נשים אותך באמצע הסצנה. ומה אז? מה ירגש אותך? זה רק כפתור, זה הכל זמין. לא קשה להשיג שום דבר. אתה עובד, יש לך כסף. יש לך כסף, אתה נהנה. אבל אתה נהנה פחות. אתה נהנה פחות כי החסרונות קטנים. הוא מסתובב בבית מסביב למקרר, גברים. עכשיו, ב5 דקות האחרונות לא חלה התפתחות. מה שהוא ראה במקרר לפני 5 דקות, זה מה שיש עכשיו. הוא פותח עוד פעם. אולי יש חידוש. יש בכל משפחה יהודית יש שליח ציבור. לא משנה, דתיים, חילונים, אתאיסטים, שליח ציבור יש. זה שמנפנף את המנגל ביום העצמאות בשביל כולם, זה שליח ציבור. עכשיו הוא עומד כל היום מול המנגל ומנפנף, בלילה הוא חוזר עם אשתו הביתה, מתיישב בסלון, אני לא אגיד לכם איך, אבל רואים את מצב הבטן. הוא אומר לה, רינה, את יודעת, השנה לא אכלתי כלום. אבל מה מעניין? אני לא רעב. עכשיו, יש כלל ברזל. גבר שלא רעב, אכל. לא, חוץ ממשה רבנו, בהר סיני, ש40 יום ו40 לילה לא אכל ולא שתה, אין מצב כזה שגבר לא רעב והוא לא אכל. עכשיו, אשתו מסתכלת עליו ואומרת לו, אתה לא אכלת כלום. והיא משפדת אותו עם זוג עיניים ומכנה אותו בשם של בעל חיים טמא שרק שוסע שסע, ואומרת לו, אתה לא אכלת כלום. מהצדדים, מה שנשאר ממה שזללת מול המנגל, זה מה שנשאר לנו. אז הוא אומר לה, אני? עכשיו תראו, אם אישה אומרת לבעלה שהוא אכל, יש תקדים מגן עדן, הקדוש ברוך הוא חותם על זה. אישה זה כמו הטלף. היא רואה בלי עיניים. אם היא אומרת שהוא אכל, הוא אכל. עכשיו, גבר, הוא אמנם לא הכי חכם בעולם, אבל הוא לא טיפש. איך אתה אומר שלא אכלת אם יש הוכחות שאכלת? תשובה, הוא לא זוכר. אתם יודעים למה הוא לא זוכר? אתם מכירים את הסרט הזה? אתם יודעים למה הוא לא זוכר? הוא לא זוכר כי הססמוגרף שרושם את ההנאות במוח נכנס לפעולה מדרגה 3 ומעלה. וכשאתה עומד ליד המנגל, כל החתיכות עוברות מתחת לרדאר. כי רק טיפה חסר, אתה טועם. טיפה חסר, אתה טועם. אז אכלת המון, ורק הרופא יודע כמה כולסטרול יש לך בדם. אתם צוחקים? אתם צוחקים עלינו. ככה אנחנו חיים. אנחנו צורכים המון, וגרף התענוג יורד. כי אנחנו לא נותנים לחיסרון להתפתח. כי בחברה של שפע לא רק שלא קשה להשיג שום דבר, מרוב שיש החסרונות קטנטנים, והמון חסרונות קטנטנים לא מצטרפים לחשבון גדול.
כשאנחנו אומרים פעם נהנו יותר, אז יש בזה גם צד לא אמיתי, אבל יש בזה גם גרעין של אמת. לא שנהנו יותר, התענגו יותר. אתם משווים אדם שאוכל אבטיח חודשיים, 3 בשנה, לבן אדם שגם אם השנה הייתה מ-24 חודש היה אוכל אבטיח כל השנה. אתה אוהב תותים? יהיה כל השנה. אבטיחים כל השנה, מילונים, הכל יהיה. וזה טוב, כי אם מתחשק להביא בהיריון, זה טוב. אבל זה הורג את התענוג. והדבר הכי חמור, שאותי הוא מזעזע כל פעם מחדש. הזמינו אותי להרצאה בהרצליה, מדבר איתכם לפני 20 שנה, בצד המפותח של הרצליה. אני מגיע קצת לפני הזמן בדרך כלל, שאנשים לא יצטרכו לחכות לי. אני דופק בדלת, פותחים לי 2 דלתות עבות מעץ וסלון, בערך פי 2 מהאולם הזה שאנחנו יושבים בו, וממול על הקיר היה ארון קודש מפלזמה. מה אני אגיד לכם? כאלה ארונות קודש רואים רק בשדות תעופה. עכשיו, הקריין הוא בגודל טבעי. עכשיו, אני לא רגיל לראות טלוויזיה, פותחים לי 2 דלתות, פתאום אני רואה בן אדם יושב ומדבר, חשבתי המרצה הגיע. אינסטינקטיבית עשיתי כזה צעד אחורה, הוא חשב, דתיים, טלוויזיה, אף פעם לא היו חברים, קיבלת קיר. כנס כבוד הרב, כנס. טוב, אני נכנס, מה שלומך? ואז הוא מסתכל בשעון, אומר לי, כבוד הרב, האמת קצת הקדמת. ביידיש זה תעשה טובה, עוף החוצה, תבוא בזמן, יש תוכנית מעניינת, אל תפריע לי לראות, ואני קצת מבין יידיש. אמרת לו, אני אצא בחוץ, אני אשתה קפה, יש לי כמה טלפונים, אתה בסדר. הוא אומר לי, לא, אתה אורח שלי. מה זאת אומרת, תצא החוצה? אבל במחשבה שנייה, כבוד הרב, כדאי לך לראות מה שיש עכשיו בטלוויזיה. זה יעזור לך בהרצאות. עכשיו, כשאנשים רוצים לזכות אותי במצוות, אני מתחיל לדאוג. אמרת לו, איך זה הולך לעזור לי בהרצאות? הוא אומר לי, זה בסדר, אין נשים. צנוע. הוא גם רב, אין נשים. אז מה יש כן? הוא אומר לי, פוקוס. פוקוס מה? הוא אומר לי, יש תוכנית, קוראים לה פוקוס. אתה יודע מה זה? זה מראים צילומים שצולמו בזמן אמת. אסונות טבע, מרדפים משטרתיים, תוסעים לו, אבל אמיתי. לא מבוים, אמיתי. ומה יש עכשיו? אומר לי, עכשיו, כבוד הרב, יש מרדף. מלוס אנג'לס, קליפורניה, לסן דייגו, על הפריווי, 5 מסלולים, מכונית פורשה, עוקפת, הוא פותח את הגג, עושה תנועות מגונות לטייס של המשטרה. אתה חייב לראות את זה. אמרת לו, תגיד, לא חבל על העיניים? הוא אומר לי, תגיד לי, אתם הדתיים, מה יש לכם מהעיניים? אגב, שמתם לב שכשמדברים עם דתיים זה תמיד בלשון רבים. גם אם מדברים עם אחד. תגיד, תגיד אצלכם, גנבים, הכל לשון רבים, זה מתוך כבוד, לשון רבים. מה יש לך מהעיניים? אמרת לו, מה זה קשור לדתיים? אני במקרה מבין בצילום קצת. מצלמה, מרדף משטרתי, על מגלשיים של מסוק, רזולוציה נמוכה, ויברציות, שחור לבן, זה הורס את העיניים. תקרא בחושך 30 שנה, תראה כמו נץ. אבל תקרא ככה, תוך חצי שנה אתה צריך תחתית של בקבוק לעיניים. זה לא בריא. אתה אוהב מרדפים? לך חנות וידאו, תקליטור DVD, 8-10 ערוצי סאונד, תצלומי תקריב, חיתוכים נכונים לאורך הסרט. אתה מקבל C שהולך ומתפתח, אתה מקבל עלילה, אתה מקבל חוויה. המכונים מתהפכת 20-30 פעם, לא בום וזהו. אז הוא אומר לי, כנראה שאתם באמת פרימיטיביים.
כבוד הרב, היום כבר לא מראים בטלוויזיה סרטים. היום מראים בטלוויזיה סרטים, איך עושים סרטים. זה הכל בלוף. אינץ' אחד לפני העדשה מתחילה הסצנה, אינץ' אחד אחריה היא מסתיימת. המכונית של גיבור המרוץ, אין לה בכלל מנוע. הופכים אותה עם חוטי זכוכית, שופכים קצת מים, קצת גשם, קצת זה, עושים מערבבים. אני את האוכל הגרוע הזה, הרופא לא מרשה לי לאכול כבר מגיל 30. אתה יודע מה זה? הוא נכנס לאקסטאזה. הוא הרשה לעצמו גם לצעוק, היה בית גדול. אתה יודע מה זה? זה אמיתי. פה הבן אדם מת לך מול העיניים. זה לא מצחיק. זה בא לבכות. אני לא רוצה להישמע דמגוג, אני אגיד את זה הכי עדין שאפשר. האיש שאני הכרתי היה איש הגון, איש משפחה, איש שמפרנס את עצמו בכבוד, איש עם ערכים, אדם מן השורה, שיודע ליהנות גם מסרטים מבוימים או ליוודים, אם הם טובים כמובן. אבל כשהוא רוצה תענוג של שבת, זה עושה לו את זה. הוא מת לך מול העיניים. אתה יודע שזה קורה עכשיו. אתם יודעים מה קורה למי שקודח עם פטיש אוויר 6 שעות ביום? הוא לא יכול בערב ללכת לנגן קונצ'רטו לכינור של צ'ייקובסקי. הידיים שלו לא מרגישות. אתם יודעים מה קורה כשמשתמשים הרבה עם החושים? הם נשחקים. גם זה נשחק. לא מתחדדים? הפוך. הם נהרסים. אם לא נותנים להם מנוחה לשיקום, הם נשחקים. חברים יקרים, לפני 90 שנה קראו לזה רעינוע. שמעתם על זה? רק ראו את מה שנע. אלבום תמונות חשמלי. ואז נוסף הכל לנוע. נכון? לפני 90 שנה, אם היו רואים גבר ואישה מתנשקים בסרט, היו אנשים שהיו מגיעים להצגה שנייה. אולי חלה התפתחות. אם אתם רוצים לדעת לאן הגיעה ההתפתחות, לכם אין באמת מושג, תשאלו את הילדים. הם יודעים. כן, כן. הפסיקו להרגיש. כשהיו הנערים החטופים, השם ייקום דמם, הסתובבה הקלטה של הטלפון שאחד מהם עשה למשטרה. מישהו אמר לי, אתה רוצה לשמוע את זה? אמרתי לו, לא. אני לא רוצה לשמוע את זה. אמר לי, למה? אמרתי לו, כי אם אני אשמע את זה, מה יזעזע אותי אחר כך? היום ילדים בני 10 מסתובבים עם סרטונים בוואטסאפ. אמיתי! מה ירגש אותם בגיל 20? שתבינו, אני לא יוציא מילה רעה על הילדים של היום. יש לי ילדים. אבל צריך להכיר בשינוי. הילדים של היום מרגישים פחות. לא כי הם רעים. לא, הם לא ילדים, הם תינו מתבגרים. הם מדלגים על תקופה, והם מגיעים לגיל... היום, נגיד את זה ככה, ילד בן 15 בימינו חווה כמעט את כל מה שיש לחיים להציע. כל מה שנשאר זה יותר חזק. עכשיו, כמה חזק אתה יכול לסובב עד שאתה מגיע לחוק? אז ראית אמיתי, מה אחר כך? עכשיו, אדם בן 50 שחוק, יש לו קריירה, יכולת להבחין בין טוב לרע, מניפת ערכים, יש לו כמה דברים בחיים שיכולים להחזיק אותו, אבל ילד בן 15 שאפילו לכנסת עוד אין לו שיקול דעת לבחור.
מה יעשה הבן ולא יחטא? חברים יקרים, חיי השפע הפכו את העונג, את המילוי לזמין, את העונג לקטן ואת החושים לשחוקים. ילד בן 15 היום הוא בעל סף ריגוש שחוק, כמו אדם בן 50 מהדור הקודם. אז מה, אז השפע הוא רע? לא. השפע הוא לא רע, השפע הוא שפע. השאלה אם יודעים איך להשתמש בו. כשנותנים אנרגיה גרעינית בידי שליט טרודן מטורף, הוא מסוגל לאיים על העולם. אבל כשנותנים את האנרגיה הזאת בידיים אחראיות, אפשר לרפא עם זה את העולם. אם אנחנו רוצים ליהנות מהחיים, ואם זו המציאות, נחזור עכשיו להתחלה ונערוז. אם אמרנו שמילוי חיסרון יוצר תענוג, וכגודל החיסרון גודל התענוג, וכקושי השגה עוצמת התענוג, ויש שפע, מה צריך לעשות כדי ליהנות? להפוך את השפע לפחות זמין. להשאיר אותו, אבל להפוך אותו לפחות זמין. לייצר חסרונות מלאכותיים גדולים באופן יזום, כדי שהמילוי יהיה משמעותי, ואם אנחנו מרחיקים את השפע ויוצרים חסרונות יותר ארוכים, אנחנו נותנים לחושים להשתקם ולחזור לעצמם. כמו לעצור צונאמי. זה כמו סוג של צניעות, לא? יכול להיות שאי אפשר. אבל אולי כן. אתן לך דוגמה. יש מחקר שערך פרופסור מיטשל מאוניברסיטת סטנפורד, שבה המבחן שעושה נקרא מבחן המרשמלו, אם שמעת עליו. הוא לקח ילדים, הושיב ילד ליד שולחן בתוך גן הילדים באוניברסיטה שהיה מוקף זכוכיות מסביב ומראות מבפנים, והוא מושיב את הילד על שולחן עם פעמון ולידו מרשמלו, ואומר לילד, אם 20 דקות לא תאכל את המרשמלו, אתה תקבל 2. שמעת על זה? יופי. והוא צילם את הניסוי הזה. הוא בחן יותר מ3,000 ילדים. והוא עקב אחריהם במשך 30 שנה. והתוצאות, יש הרבה נתונים, אבל אחת התוצאות הבולטות שאי אפשר להתעלם מהם, גם אם אתה לא איש מקצוע, זה שהאנשים הללו שהצליחו לא לאכול את המרשמלו, הפכו למובילים חברתיים בכל מקום שבו הם היו. בקולג', באוניברסיטה, בעבודה, בקבוצת ספורט, בכל מקום. יש לזה גם הסברים. זה גם הסבר. אדם שמסוגל להשעות סיפוקים, זה אדם שיודע לשים אחרים לפניו. אז אנשים רוצים להיות לידו. יש לזה הרבה הסברים. מה זה השעיית סיפוקים? זה חיים על פי הנוסחה שדיברנו. כשאדם משהה סיפוק, הוא מייצר חיסרון. הוא נותן לו לגדול. הוא מרחיק את המילוי. הוא משמר את הריגוש. השעיית סיפוקים. מי שרוצה ליהנות מהשפע צריך להתאמן על השעיית סיפוקים. לכן, אם בדורות פרימיטיביים ועתיקים בני אדם כדי להצליח היו זקוקים להשעות סיפוקים, בדור של שפע על אחת כמה וכמה. רק שמיטשל לא המציא את מבחן המרשמלו. היהדות המציאה אותו. לפני הרבה שנים. אתן לכם דוגמה. עם זה נסיים בעזרת השם? יופי. לפני טוב, נספר את זה אחרת. ילד חוזר הביתה, בסוף יום לימודים, 2 בצהריים, כולו רעב, מזיע, מסתער על המטבח. אמא, מה הכנת לאכול? אומרת לו מרק עוף. יש! פותח את המרק, טועה ממנו, אמא, טעים המרק שלך מאוד. מה יש לשתות? אני נורא צמא, פותח את המקרר, רואה מעדני חלב מסודרים כמו חיילים.
אם אני יכול מעדן, היא אומרת לו, תגמור הכל, כי אם אבא יבוא, אין לך סיכוי. לא, לא, אתה לא יכול. אומר לה, למה לא? אומרת לו, אתה אכלת מהמרק. נו, אז מה? אומרת לו, זה מרק עוף, זה בשרי. נהיה רב הילד. קודם כל, אני אכלתי מהמרק, לא מהעוף. דבר שני, זה עוף, זה לא בשר. דבר שלישי, אני אכלתי, לא בישלתי. דבר רביעי, אני קטן, מותר לי. אמא אומרת לו, מתוק שלי, אני לא כל כך מבינה בניואנסים האלה, זה אבא יותר חזק, כשאבא יבוא תסגור איתו את הפינה הזאת, עד שאבא מגיע אתה לא נוגע במעדנים. מה עושה ילד שאמא אומרת לו לא? מתאזן. מתאזן על הרצפה ומתחיל לבכות. האמא רואה שהוא בוכה, פתאום היא נזכרת במשהו ומגלה שיש השגחה פרטית. יום לפני כן היא חידשה רישיון נשק. היא הולכת, מביאה את התיק לידו, פותחת את התיק, מוציאה את האטמים ואומרת לו, מתוק שלי, אמא הולכת לישון איזה שעה ככה, עוד שעה תעיר אותי, והיא הולכת. עכשיו, ילדים הם עם מאוד חכם, אבל עם המון כבוד. אז בגלל שהם חכמים מאוד, כשהם מבינים שאף אחד לא שומע את הבכי, הם מפסיקים. אבל כיוון שיש להם כבוד, אז זה קורה לאט קצת. אבל הוא הפסיק לבכות כשאמא ישנה, נכון? תגידו לי, הוא נגע במרשמלו? הוא עשה דוקטורט. הוא יודע מה תאריך התפוגה של כל גביע, בעל פה, לפי סדר, כמו משניות בעל פה. הוא לא אכל. לא 20 דקות, 6 שעות. בלי שהבטיחו לו כפול מרשמלו. כל ילד יהודי. קוראים לזה כשרות. אתם יודעים איך שמירת כשרות תורמת למערך השהיית הסיפוקים של האדם? עזבו אתכם מעולם הבא. יש עולם הבא, תקבל שכר, אבל אנחנו לא היינו שם. אני מדבר על עולם הזה. להשעות סיפוקים. עכשיו, מה מעלה בזה? אני יכול לעשות את זה גם לבד. אני לא צריך שאלוהים יגיד לי אל תאכל. אני יכול לעשות את זה לבד, אבל כשאני עושה את זה לבד, אתה אמרת, יש בעיה, אז אני עושה את זה לבד, מחר דיאטה. מחר נתחיל. אנחנו שפכנו את התינוק עם המים. הכעס שלנו על הדתיים הרחיק אותנו מהיהדות. זה עונש כפול שאנחנו מענישים את עצמנו. אתה רוצה לכעוס על הדתיים? תכעס. תריב, לא מוצאים חן בעיניך. מה שאתה רוצה תגיד. אבל למה אתה משאיר את היהדות לאחרים? תיקח אותה. הוא לא יודע מה זה. או, אם הוא היה יודע, הוא היה לוקח. את כל מה שאמרתי לכם, סיכם איש אחד לפני כמה שנים. במשפט קצר. אבל אם הייתי אומר לכם את זה ישר בהתחלה, הייתם אוכלים אותי. אז לכן אני אומר את זה בסוף, כי גם אם תרצו לאכול אותי, אני יוצא מפה. שמעתם על רבי מאיר בעל הנס? הוא חי שבועיים לפני זיגמונד פרויד, ועוד 1800 שנה. בערך, לא רחוק. אמר רבי מאיר, מפני מה אמרה תורה נידה לשבעה. מצוות טהרת המשפחה גורמת ללא מעט נשים להתקומם. כאילו, מה התורה פולשת לי לחיים הכי פרטיים שלי? והם קטלגים אותי, ואני ככה, וזה אסור, ובעלי ככה. מה זה הדבר הזה? אני אומר לה, זכותך. זו דעתך. זכותך, האדם חופשי לעצמו. אבל רק לפני שאת סוגרת את הקופסה, עוד משפט קצר. אלוהים לא צריך אותך.
וגם לא את המצווה שלך. אם צדקת, אומר איוב, אם צדקת, מה תיתן לו? הוא זקוק ממך למשהו? את יודעת מי צריך את המצווה הזאת? את. אל תגיד לי מה אני צריכה, אני לא אגיד. אני רק רוצה להגיד לך משפט של רבי מאיר. בכל אופן, לפעמים את מדליקה לו נרות. אמר רבי מאיר, מפני מה אמרה תורה מידה לשבעה? הנה, כל הקלפים על השולחן. מפני מה? שלא יהיה רגיל וקץ בה, ותהא חביבה עליו ביום טבילתה, כי ביום כניסתה לחופה. כמה חוכמה יש בדברי רבי מאיר. את לא חייבת כלום לאף אחד, אבל תדעי לך, בעל ואישה זה השפע הכי זמין שיש, והכי קל להשגה, ונשחק הכי מהר. לכי על זה. דברי איתי עוד 10 שנים. איפה תהי? לא, אפשר. אפשר, אבל יותר קשה. אישה שנזהרת במצוות הטהרה, הופכת את השפע הזמין להכי לא זמין שיש. אין בעולם יותר לא זמין מבעל ואישה בימי ייסורם. כשאישה נותנת כוס שתייה למישהו, הוא יכול לקחת את זה ממנה מהיד, אין בעיה הלכתית. ביד שלה הוא לא נוגע, ויכול לקחת מהיד שלה. אבל בעל ואישה בזמנים שהם אסורים זה לזה, היא צריכה להניח את זה על השולחן והוא לוקח, או הפוך, הוא מניח את העט והיא לוקחת. הם אפילו לא מעבירים דבר מאחד לשני. אז מי אומר, למה כל כך קיצוני? למה כל כך קיצוני? למה אתם הורסים כל דבר? תשובה, זה לא הורסים. כמה שהריחוק יותר גדול, השפע פחות זמין, וככל שהוא פחות זמין, החיסרון יותר גדול, וגם ההשתוקקות. שלא יהיה רגיל וקץ בה, ותהא חביבה עליו ביום טבילתה, כי ביום כניסתה לחופה. הרבי שלי עליו השלום שאל אותי פעם שאלה. כתוב במשנה, כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן, וחיי צער תחיה, ובתורה אתה עמל. חיים נפלאים, לא? משהו, מדהים. מתאים להרצאה. ככה נהנים מהחיים. אם אתה עושה כן, אז אם היו שואלים אותנו, אם אתה עושה כן, מה הצפי? אשפוז כפוי. אם אתה עושה כן, אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה, וטוב לך לעולם הבא. אמר לי הרבי, אז היה ביותר מגיל 80 כבר, קח את הזקן הלבן שלו, ואמר לי אהרון, אם חז"ל היו אומרים, אם אתה עושה כן טוב לך לעולם הבא, לא הייתי שותה. קודם כל לא הייתי שם. דבר שני, יש חוק כלים שלובים. סבלת פה, תהנה שם. אבל הם אומרים לי, אשריך בעולם הזה, אהרון, והוא לוקח את הזקן הלבן ואומר לי, אהרון, בעולם הזה שנינו מבינים. ככה לא נהנים בעולם הזה. בעולם הזה נהנים עם פת במלח, עם מים במשורה. אמר לי הרבי, ובתורה אתה עמל. אם אתה עושה כן, אשריך בעולם הזה. מי שלוקח את התורה מן ההיבט המגביל, המעצב, מגדיל החיסרון, מרחיק השפע ומשמר הריגוש מן השחיקה, אשריו גם בעולם הזה. אני מאוד מודה לכם שהקשבתם לי, ושתהיה לכם ולי ולכל עם ישראל בכל מקום שהם כתיבה וחתימה טובה ובשורות טובות.